שלום בנים בנות תלמידים תלמידות עכשיו כפל בין מספר שלילי ומספר שלילי למשל מינוס 5 כפול מינוס 3 בלי לחשוב פעמיים אנחנו יכולים להגיד שתשובה פה 15 למה? כי עוד פעם אנחנו יודעים פלוס פלוס נותן פלוס מינוס מינוס נותן פלוס פלוס מינוס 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 פלוס מינוס אז אנחנו מסתכלים מינוס ופה מינוס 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 נותן פלוס ואנחנו מקבלים 15 נכון? נכון זה כאילו כלל אבל חלק מהתלמידים שמסתכלים ורצים להסתכל בעומק אומרים למה דווקא? כן, זה ככה ואני מנסה עכשיו להסביר את זה ואני מסביר את זה לפי הכללים שאנחנו כבר יודעים מה אנחנו יודעים? שלא חשוב איזה מספר חיובי או שלילי, אם אנחנו כפלים אותו באפס, אנחנו מקבלים אפס. מינוס A כפול אפס, אפס. אפס כפול A, אפס. אפס כפול מינוס A, זה גם כן. אפס, דברים האלה אנחנו יודעים. ולמשל, עכשיו אנחנו רוצים לעשות כפל. בין מינוס 3 למינוס 2. אוקיי. דווקא אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לקבל 6. אבל בוא נתחיל מרחוק. מה יקרה אם אני מכפיל מינוס 3 ב-0? אני מקבל 0. יפה מאוד. עכשיו מינוס 3 כפול לאפס, נכון? אני רוצה לקבל אפס. אבל פה יש אצלנו מינוס 2 ופלוס 2. מעניין, כמה זה יוצא? מינוס 3 זה ברור, אבל מינוס 2 פלוס 2 זה אפס. זאת אומרת, מה שכתוב פה ומה שכתוב פה זה אותו דבר. מסכימים? עכשיו בוא נזכור מה זה חוק הפילוג. חוק הפילוג אומר, אם אני מכפיל A לסכום B פלוס C, אני יכול לרשום את זה ככה. AB פלוס AC, זאת אומרת, זה אני מכפיל לזה, אחר כך זה אני מכפיל לזה. בוא נעשה את זה אותו דבר, נכון? פה אני צריך לקבל 0. מינוס 3, אני מכפיל למה? למינוס 2, נכון? עכשיו, מה קורה? אצלנו מינוס פלוס, אנחנו כבר יודעים, זאת אומרת, מה אני צריך לעשות? נכון? כאילו לחבר מינוס 3 כפול פלוס 2, נכון? וזה אמור להיות שווה ל-0. מה בעצם אנחנו מקבלים פה? זה אנחנו יודעים, נכון? מינוס פלוס, אנחנו עשינו את זה. זאת אומרת, מינוס 3 כפול מינוס 2 פלוס מינוס פלוס נותן מינוס, נכון? זאת אומרת, פלוס ופה יוצא מינוס 6. ну, כפלתי מינוס 3 לפלוס 2 שווה ל-0, נכון? רגע, אני מוחק פה כדי להמשיך, מסתכלים לכאן. מה יוצא? מינוס 3 כפול מינוס 2, הנה כתבתי, אבל פה פלוס מינוס עוד פעם נותן לנו מינוס. מינוס 6 שווה ל-0, נכון? מה המסקנה מכאן? מסקנה מכאן שמינוס 3 כפול מינוס 2 שווה 6. אתם שואלים,
למה זה ככה? עכשיו אני מסביר דבר שבהמשך אנחנו השתמשו אותו כמעט כל הזמן. שימו לב, למשל, אנחנו יודעים שחמש מינוס חמש זה אפס. יפה. זה נקרא צד שמאל, זה נקרא צד ימין. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. זה ברור. אוקיי. עכשיו שימו לב, אתם צריכים לדעת שאם אני מוסיף משהו בצד שמאל ומוסיף אותו משהו בצד ימין, שום דבר לא משתנה. משוואה לא משתנה. נכון? פה שווה מה שיש פה. מה הכוונה שלי? שימו לב, מ-5 מינוס 5, רואים פה שווה. עכשיו אני אומר, אני רוצה להוסיף פה 5. אבל אני עשיתי הוספה 5 פה, זאת אומרת ל-0, גם כן אני צריך לחבר 5. הנה אני רואה פה 5, פה פלוס 5, אני בעצם יכול למחוק אותם ושוויון בין צד שמאל ובין צד ימין הוא לא משתנה. אבל שימו לב מה אני בעצם מחקתי, שמינוס 5 פלוס 5 זה 0, זאת אומרת פה נשאר 5 מינוס 0 ופה 0 פלוס 5. אבל מה אנחנו יודעים? לא חשוב מה אנחנו עושים עם ה-0. מוסיפים 0, נשאר אותו מספר, מחסרים 0, נשאר אותו מספר. זאת אומרת, אני הוכחתי ש-5 שווה 5. מסקנה מכאן ש-5 מינוס 5 שווה ל-0 ו-5 שווה 5, זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אם עכשיו אנחנו מסתכלים למינוס 3 כפול מינוס 2, מינוס 6 שווה ל-0, אני אעשה פעולה הבאה. מינוס 3 כפול מינוס 2, מינוס 6 שווה. ועכשיו אני מוסיף פה 6 ול-0 מוסיף 6. אתם רואים? פה פלוס 6 ופה פלוס 6. צד שמאל פלוס 6, צד ימין פלוס 6. אבל מינוס 6 פלוס 6 זה 0. מה נשאר? מינוס 3 כפול מינוס 2 זה 6. הוכחתי. ועכשיו אנחנו כן רואים שאם אנחנו עושים כפל בין מספר שלילי למספר שלילי, אנחנו מקבלים מספר חיובי. נקודה. עוד פעם פלוס פלוס פלוס, מינוס מינוס פלוס, הנה כרגע אנחנו ראינו, ופלוס מינוס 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 פלוס מינוס. זה הכל. נכון? יפה. אוקיי, נו, עכשיו תרגילים מאוד פשוטים. אוקיי, מינוס 4 כפול מינוס 8, מינוס 10 כפול מינוס 100, מינוס 16 כפול מינוס חצי. כמה זה יוצא? 4 כפול 8, 32, פלוס, למה? כי מינוס מינוס, פלוס מינוס 10 כפול מינוס 1000. זה אותו דבר כמו ש10 כפול 1000, ויוצא, לא 1000, 100. מינוס 10 כפול מינוס 100, ואנחנו מקבלים 1000. למה? כי 10 כפול 100 זה 1000, מינוס מינוס נותן פלוס פלוס. בהמשך אתם רואים שזה מספר חיובי, לא צריך להכיח את זה, לא כותבים פלוס, אבל במקרה אני כותב, נכון? מינוס 16 כפול מינוס חצי, יוצא פלוס 8, כי זה בעצם חצי של
16 פלוס 8. אני חושב שזה ממש לא מסובך. ומסובך, מתי זה יהיה? מתי שלא עושים מספיק תרגילים. אבל אני רק נתתי כיוון מה צריך לעשות, אבל תרגילים אתם עושים וכמויות, כמויות, כמויות, כדי שלא לחשוב פעמיים מה יוצא אם אנחנו כופלים מספר שלילי למספר שלילי, מספר שלילי למספר שלילי יוצא מספר חיובי, מספר חיובי כפול מספר חיובי יוצא מספר חיובי, מספר חיובי כפול מספר שלילי יוצא מספר שלילי, מספר שלילי כפול מספר חיובי יוצא מספר שלילי. נו, מה קורה פה? ממש לא מסובך, ממש לא. למה? כי אתם למדים מתמטיקה בערוץ סחיתו בולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשמים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם, וכמובן לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב, להתראות.